יפעת, אנחנו הגענו למוזיאון שאם שמעת שם כזה ארמיטאז', שזה מוזיאון הכי מפורסם בעולם. אולי יש משהו דומה באיטליה, אבל אם אני לא טועה שזה מוזיאון הכי גדול והכי יקר מבחינת התמונות, פסלים, כל מה שיש פה זה, את יודעת, אם אני אתחיל לבדוק עכשיו, כל תמונה כזאת $500,000, $10 מיליון ויותר. אחר כך אני אראה לך באינטרנט את כל מה שאני ראיתי פה, וזה סתם אחד העולמות. אנחנו כבר שעתיים הולכים, עוברים ממקום למקום, לא נגמר. וכמובן צריך לעשות ליד כל דבר, לקרוא מה זה. זה משהו מאוד מפורסם. אבל אני אפילו לא יודע איך להסביר, כי אני בעצמי לא יודע. אני תמיד ידעתי שבעיר שלי יש את המוזיאון הזה, אבל אני פעם ראשונה פה בגלל הילדים. אני לא בנוי לכל זה. אבל זה לא נגמר. את יודעת, את יכולה ללכת לשם, בלי סוף. יש פה עוד מסדרון שאפשר ללכת. הנה עוד מסדרון, תראי איזה מרחקים, עוד מסדרון. אני מפחד לאבד פה את ה... מי זה? אליסה, ישו? חבל על הזמן, אין סוף. תראי עוד אולם. אמרתי לך, יש פה תמונות של $50 מיליון. זה פשוט לא נגמר. עוד אולם. משם המעבר לעוד אולם. אני לא יכול להתקדם יותר מדי, כי משפחה נשארה מאחור, אני הולך לחפש אותם. ככה רצתי קצת קדימה להראות לך. מקווה שרואים שיש שם המשך. וכל זה, גם המבנה עצמו, זה לא סתם מבנה. תראי, ציפוי זהב. זה גם של ה... איך אומרים? מהמשפחה של פוטין. אני לא יודע אם קלט שזה כי הוא לא אותו מעבר. צ'י, כן, הנה, מצאנו ציפור שחר. מנסה לעבור בלי כרטיס לפה. תראה איזה גודל. וואי, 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 וואי. אני אצלם לך המשך עוד מעט.